לפני שנראה טבלה מעניינת, מאוד משמעותית, פעם אחת בתורה, משיח ואליהו, נו, פעם אחת בתורה. כבר זה עושה את הטבלה המעניינת. מה גם שמופיעו פה גם באחרית הימים, ותשובה, אחר כך נראה כל מה שכתוב פה. נו, אם יש אנשים להתבונן, קצת היום קשה להתבונן, כנראה מהתגובות על... כל זה כדאי להתבונן פה, בירק שיש פה רמזים מעניינים. אם כן, לפני זה נראה מה אומר הרמב״ם לגבי עתיד, אחרית הימים. אומר הרמב״ם, הוא כבר הבטיח התורה של סוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותן, ומיד הם נגלים. הרמב״ם יכול תשובה. הוא מפרש שלפני הגולה, ישראל ישוב בתשובה דווקא, ואז נגלים. כן, מאוד חשוב, זו שאלת הרמב״ם. כפי שהגמרא מפורשת בסנהדרין, שהקדוש ברוך הוא מעמיד עליהם מלך קשה כעמם, אם לא עושים ברצון, אז מעמיד להם מלך קשה כעמם ועושים תשובה. הרמב״ם מוסיף כאן שקדוש ברוך הוא הבטיח שנחזור בתשובה בסוף הגלות, ורק אז נגלים. לא. הרבה שואלים, מה, כולם יחזרו בתשובה? מה זה? עד עכשיו חזרו הרבה יפה, אבל כולם יחזרו בתשובה? איך יתכן כזה דבר? טוב, אז יש כאלה שמוצאים תשובה בזוהר הקדוש בפרשת נוח, כ"ג ד', האומר דהי יחזרון בתשובה, ראי שכנישתה או חדה כנישתה, בזכותם תתכנש כל גלותה. כלומר, אם יחזרו בתשובה ראשי קהילות או קהילה אחת, בזכותם יתכנסו כל הגלויות. נו, מעניין, עד כך, עד עכשיו לא מסענו קהילה שחוזרת בתשובה. טוב, כי נצא תשובה מיוחדת, תשובה מהווה, מי יודע. בכל זאת, ייתכן שיש חס ושלום אפשרות אחרת. והשבוע אחרת היא, כפי שרמב"ם אומר, מלך קשה כאמן, זה כבר יש לנו את המנאי. ויש לנו כבר את האפשרות חס ושלום, אוטוטו שאיראן תוכל לשים בקנה שם איזה אטום, ולהגיד לישראל, רבותיי, אם אתם לא מקבלים את השיעה, אז יש לכם את הטום על הראש, וזה הסוף של ישראל. דברים מאוד לא רחוקים, כל ובדי, שכמו בששת הימים, שהיה מצב לפני הנס שקרה, עד כדי כך שאמרו אפילו לבחורי שבוע, תלמדו, תלמדו כל הזמן, 24 שעות, להציל אותנו, על חצי תל אביב כבר הכינו לבית גברות, נו, ברוך השם, זה חזרו, תשובה, שאור את זה, אבל עדיין כנראה חזר. בכל זאת, אולי הטבלה הזאת אומרת לנו מה יהיה המצב. כדאי להתבונן בה, מי שיש לו סבלנות, אבל כנראה אנשים חושבים שקודם זה משחק. אם כן, מה כתוב פה? אם כן, פעם אחת משיח ואליהו, כן, נזכור, זה פעם אחת בתורה, ובאחרית הימים, מאוד מתאים, מאוד מתאים באחרית הימים. ומה עוד יש פה? נו, יש לנו פה גם את משיח משה, משיח יבוא משה, ידוע שמשה עצמו, כתוב עד שיבוא שילה, גמרתי על משה, זה, נו, ממש, אבל מה שמעלה, תשובה. כן, זה מה שהרמב״ם אומר, צריך תשובה. ואם לא עושים תשובה, מעמיד על ימי קשה כאמן, מי זה המנאי? כן, מופיע פה המנאי. איפה המנאי הזה? מאיראן, מופיע פה גם איראן. כן, גישה הכי טובה של איראן, משיח ואליהו, אחרית הימים. נו, ומי זה האיראן הזה והמנאי הזה? כמו המן של אז, העמלקי, העמלקי. כן, מופיע פה עמלק, כל פעם עמלק, נו. בכל זאת, זו התמונה הכללית, שעם ישראל במצב של סכנה שאיום, רואים פה איום במרכז, חמור ביותר, רואים כבר, אפשר לראות את החדשות, איך ישראל מודאגת ממה שקורה שם באיראן, אז התפתחויות, כלי נשק, זה ברור שזה המצב מאוד לא פשוט, זה איום רציני ביותר. אם כן, הופיע בהגבלה האיום פה, ושנה שחיפשנו, הלא מאוד מתאים, השנה הזאת, מוצאי שמיטה, משיח, מעניין שיצא תאריך בהגבלה, צריך גם שהגבלה זה לא פשוט, בכל תאריך כזה שאותיות לא כל כך שגרתיות, כל מופיע בהגבלה תשפ"ג,
ואיום קודם. ומה שמעניין זה שיש לנו פה רמז אפילו למשיח. יש פסוק שאומר הראנו ולא אתה, אשרנו וליעקב. זה עצם המשך של הנבואה של ואחריתם, שבלעם אומר לבלק, אני אספר לך מה קורה בעתיד הימים. כן, ואחד הדברים שאומר בנו בחיי וקדר אביליעזר, הוא אמר, אוי, מי יחיה מסומו כל? זה איך מסבירים את זה בקדר אביליעזר ורבנו באחר. אוי, מי יחיה שיהיה מאבק בין שתי אומות שיש בהם שם כל? ישראל וישמעאל, כן? זה לא מאבק פוליטי שאפשר לפתור על ידי פוליטיקה, כמו שחושבים אותם מצומצמים. בכל זאת, ברור שזו מאהבה אידיאולוגית, ואיראן רואים ישמעאל, איסלאם, כך אומר המהר"ל, היום ישמעאל, איראן לקחה את המקום של ישמעאל, של האיסלאם, כן? זה ישמעאל שרוצה להשמיד את ישראל. ו... האידיאולוגיה שלהם, נראינו את זה גם בטבלאות ממש ברורות, שעשינו פרופסור אראליק, אחד לעשרות אלפים, שזה מה שהם רוצים, רוצים להשאיר השיעה בעולם, רוצים שעדיין יאמינו, הם רוצים שתהיה אמונה, נו יפה מאוד, אז את השיעה, כן, כתוב בספרים שישראל חס ושלום לא מלמד את העולם, לא, היא בעצמה לא מאמינה, רוצה את הכל לפרסם את האמונה, אז באים אומות אחרות מפרסמות את זה, כמו שהרב אומר על המשיח, שהמשיח, הנצרות והמכובד, באו ללמד ישראל שיש מושג כזה של משיח. יש כאלה שייכת לו, מאמינים במציאות כזאת. בכל זאת, מה עוד מופיע פה? זה מאוד חשוב לדעת. אם כן, אליהו ומשיח, משיח ואליהו, כן? ובן ישי מעניין גם מופיע פה, סכנת מלחמה, כן, איום. זמן שהפסדנו מוצאי שמיטה תשע"ו, ידוע, זה מוצאי שמיטה שכל הרמזים היו אפילו גימטה של 776, זה גימטה ביד משיח, לא. ישראל עקשנים, לא עושים שבעה, קשה להם לשמור את השבת, את צניעות וטהרה, בכל זאת, לא. משלמים בשביל זה, בכל זאת, תשע"ו הפסדנו, נקווה שלא נפסיד את תשפ"ג, כמה דם נשפך. בכל זאת, יש קודים, קודים גם מופיע פה, בגללנו כנראה שהקודים זה משמעותי. בכל זאת, נחזור לתאריך הראנו ולא אתה. מה זה הראנו ולא אתה? טוב, עוד פעם, עוקבים הרי יוטיוב. רואה, יש מושג של גימטיה פשוטה, כן? ויש פעמים שצריך להוסיף את האותיות ואת הכולל, ויש סיבה לכך, יש סיבה. מן הראנו ולא אתה זה שנה תשע"ין, שהרבה... הוכחות שמתב שיניין, איתב שיניין, כבר התחיל תהליך של שנים מסוגלות לגאולה. רק מה נעשה? היה לנו מתנגדים, דיברבן, לפיד ואחרים, נגד התורה, נגד הקדושה, נגד הצניות והטהרה. אז צריך להוסיף את האותיות והכולל. כשמוסיפים את האותיות והכולל, מגיעים לתב שינפי ב', שנת שמיטה, כן? עכשיו אנחנו במצאי שמיטה, אנחנו בכל מצאי שמיטה כנראה קשור לשמיטה, כמו מוצאי שבת לשבת. אבל פלאי פלאים, כן? הראנו ולא אתה, עם האותיות והכולל של 12 מגיע לזה, רחוק מלהיות מקרי. זה מופיע בדיוק באחרית הימים, אנחנו עכשיו מסלח את זה. אבל יש פה עוד נקודה מעניינת, מפחידה קצת. מופיע פה את האיסלאם, מופיע, כן? אם זה הפוך, זה סימן של דין. ועל ידו אדום, מה זה? מראה לנו את מה שבדיוק דניאל אומר, לפני ביאת המשיח, הספר, הפסל הזה שראה לפורת נצר, מה היה בו? חרס, עקבים מחרס וברזל. הוא אמר, החרס זה ישמעאל, והברזל זה אדום. מה שיש לנו היום, הקשרים שהולכים ומצדקים, בין אדום רוסיה ואיראן, מאוד מפחיד, ידוע, מאוד מפחיד. פה מופיע פה אדום ואיסלאם, ועוד פעם אדום, איום של אדום, רוסיה, כן? רואים כבר איך רוסיה מתייחסת לישראל. בכל זאת, טבלה מעניינת, ומה שהיא מלמדת, שישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך. כן, צריך לזכור שיש השם בשמיים, יש משגיח שישגיח על ישראל כל השנים,
אבל צריך תשובה, רבותיי. הקדוש ברוך הוא אומר, אם בחוקותיי תלכו, ונתתי שלום בארץ. אם לא, 90 וצח כללות לסכסך את הנשמה. תוך זה השואה וצרות נוראות שקורות. אם כן, כפי שמענו, טבלה מאוד מעניינת. יש תנאים של טבלה טובה, מינימלי בתורה, עם פגישה של איראן, ואטום מפחיד במרכז אטום. זה מאוד לא רחוק, אוטוטו לאיראן בטח יהיה אטום. כן, השארת אותו כבר כמה את הכל. וצריך להביא לעשות תשובה, וזה מדיוק מה שרמב"ם אומר. ומי יודע אם באמת לזה הרבה מתכוון? להיות בקהילות, אנחנו מחפשים קהילה שחוזרת בתשובה. טוב, בכל זאת, טבלה מאוד משמעותית. המעניין שרובה, אם אתם לוקחים את כל החלק הגדול הזה, תראו שהכל מופיע בפרק אחד, בספר אחד, שזה גם משמעותי דרך אגב, כן? מופיע פה ממש פה, כל החלק העליון, כן? וחלק שמופיע בספר במדבר, בכמה פרקים. וזאת זה תוכנה של דוקטר אלכסנדר רוטנברג, שהוא אומר שיותר טוב מסטטיסטיקה זה פגישות טובות, מינימלי הכי חשוב, פגישות טובות. וזה מה שהוא אומר, סטטיסטיקה אפשר לרמות, כמו שאותו מדען שרצה לרמות אורימן, מה זה, לגבי חנוכה, להכניס דברים, מתים סטטיסטיקה, ופה רחוק מהאמת, מה שדרון ביצוג מצא. טוב, ייתן השם שבאמת נחזור בתשובה ולא נחכה שימיד מלך קשה, הוא כבר ימיד מלך קשה, אבל הגזירה, הצכנה. מופיע פה עוד פעם תשובה, כנראה יש תשובה מהלב, תשובה מהראש. טוב, טבלה משמעותית, חשובה, וצריך לזכור, צריך לזכור מה שהרמב״ם אומר, מה שהגמרא אומרת. כשברוך הוא עמיד עליהם אל כך שכמה אנו עושים תשובה. כן, זה מה שהרמב״ם אומר, זה הגמרא אומרת. כן, דברים מעניינים, חשובים, עוד אקטואליים בימים האלה.